חברים יקרים, ברוכים הבאים לסרטון חדש של פורטנייט מאסטר. והיום כל מה שאנחנו הורגים אנחנו מחליפים איתו לוט. חבר'ה, ואנחנו מתחילים עכשיו. טוב חבר'ה, האתגר שלנו התחיל עכשיו. לקחתי כבר AR. מה זה? אוקיי, יש לי את זה בינתיים. רגע, אני זוכר את הנשק הזה. הוא היה? וואי, כמה זמן לא השתמשתי בו. אז חבר'ה, בואו נראה, יש פה עוד תיבה. חבר'ה, אמרתי, מתחילת הסרטון, כל בן אדם שאני הורג, אני חייב להחליף איתו לוט, והתחלנו. יאללה, בואו נראה, יש לי פה ביג בינתיים. יש לי שוטגן, בסדר. יופי, בואו נלך לחפש אנשים. מה זה? לנו פה מיני, לא צריך. חבר'ה, אני לא מוצא אנשים, מה זה? אומייגאד. יש פה תיבה. בואו נמצא. חרב, סבבה. אין בעיה עם זה. קושו. יא. אני לא מוצא פה אנשים, חבר'ה, תעזרו לי למצוא. פוס, אני לא צריך אותו. לא מוצא אנשים, מה זה? איך זה הגיוני? אוי, לא, זה הבוסים עלי. מה זה? למה זה פתאום מהר? בוא נראה איזה נשקים יש פה, אולי יש. לא, אין. יש פה תיבה. פה יש איזה מדקית, לא צריך. איפה כל האנשים? לאן הם ברחו? הנה יריות. יאללה, בוא נלך. יאללה, נו, איפה האנשים? מה, זה הוריד לי דמג'? לא ידעתי. יופי. יאללה, יאללה, הנה. אני רואה פה יריות. צעדים. ניקח את זה. איפה כל האנשים? מה זה? למה אני אף פעם לא מוצא במשחק הזה?
קצת פרגה. מה יהיה עקב בסרטון הזה אם אתם לא תראו כלום, יא אלוהים. חבר'ה, אנחנו רואים שם אנשים. אני רואה אנשים. חבר'ה, אני חייב להחליף את הלוטים מלא מלא. מה זה? יש לי, אני צריכה את זה. עיר כזה, אין לו עוד משהו. מלא. נראה מה יש לו מלא. חבר'ה, אוקיי, אני צריך להחליף את השוטגן. את זה על זה. מה עוד? מלא חבר'ה, אתם לא מבינים מה זה? אני בלחץ. מה זה הטבע הזאת? חבר'ה, אני לא יכול, אני כבר עם הלו"ז של מישהו. בסה. עוד צעדים. אני כל שנייה מחליף לוט, מה זה? אוקיי, מישהו ירה עליי. לא, מהר, שבו. נו! טוב חבר'ה, נחזור עליכם שנהיה חי בעוד 3, 2, 1. טוב חבר'ה, עכשיו אני חי, ויש לנו רק פיסטול, אנחנו צריכים למצוא נשקים. לא משנה, אז אני פה, עם עלים. אני חייב לברוח. ולמצוא נשקים. אם הלזון פה לידי, צריך לברוח ממנו ולקחת נשקים דחוף. כי אחרת אין לי נשקים, הולך עליי. זהו, אני בזון. תודה עליי. טוב, האיש שם נפתח ואני לא יכול ללכת. הנה, הוא מצא לי רססן. נו. מה זה, נו? הנה, תודה לי. יאללה, אין לי משהו, נו. טוב, אני הולך לרכב. יש פה עוד רכב. מה נקרא? יאללה, בוא ניסע. הופה. ברכב לאופנוע. ווילי. אני רואה יריות. לא, למה עזבתי את האופנוע? איזה... רגע, אני חייב לקחת לו את הלוט. מהר. אומייגאד. אימא'לה, אני צריך לברוח מפה. אומייגאד. בוא'נה, חבר'ה, איזה לוט הוא הביא לי. מה זה, כל פעם מעלה אותי למעלה. אומייגאד. אני רואה שם אנשים. נלך לפה ונצלוף בהם.
או! מהר להחליף איתו נשקים, מהר. אומייגאד, איזה סנייפר דפקתי לו. הנה, זה היה הבן אדם הזה. אומייגאד. טוב, את זה כבר יש לי, אני צריך להחליף את זה. אני אקח... לא צריך, אני לא רוצה את זה. בוא נחסוך רגע את העצים. שלא יישאר בחיים. וואי, הלוואי והייתי הורג אותו, הלוואי והוא היה הקיל שלי. גם, וואי, איזה באסה. יש שם עוד יריות. מרימו שייתן כבר. לא רגע. זה לא היה בן אדם. יש פה מלא אנשים. איך זה יכול להיות לא משנה. טוב חבר'ה, בינתיים יש לי לוט מאוד טוב. אני אתאים את הנשקים רגע וכנס לזון. טעון. יופי, הכל טעון. עכשיו מיניז. לא מאמין. שיט, הוא ברח. פס. אתה מקווה שהוא יהרוג אותו ושאיתו ברח. לא משנה, הוא ברח. אני רגיל לקחת תיבות, אבל לא יכול. אוי. אמרנו. זון מאחורי ואנחנו טופ 8. נשאר לנו עוד 4 אנשים לנצח ואנחנו מנצחים את המשחק הזה. יאללה. מהר, נכנס לזון. נו. שיט, הם מרחב. איך בא לי לקחת את זה. חבר'ה, אם אתם חושבים שאנחנו הולכים לנצח את זה, שימו לייק, שימו עוקב, תירשמו לערוץ, וחבר'ה, תשתפו את הסרטון, ויאללה, בואו ננצח, אני מקווה. יא. לא מאמין. לא נפגע. חבר'ה, אם אנחנו מנצחים אותם, זהו, ניצחנו את המשחק. חייבים לנצח משהו.
לא, אוי לא. לא אני הרגתי אותו. איפה הרכב הזה ברח? יש חבר'ה, ניצחנו את זה, סוף סוף. אז חבר'ה, בגלל שניצחנו אתם חייבים להירשם לערוץ, לשים לייק, לשתף את הסרטון, וחבר'ה, תכתבו בתגובות #ניצחון. חולה.